התחלנו. באמת. טוב, לקחת אוויר מהאף. ולהוציא מהפה, לאסוף רצפת הגל. מהמם. שוב, לקחת מהאף. אוויר. ולהוציא מהפה. עוד 2, לקחת מהאף. ולהוציא מהפה. עוד 1. ממש למלא ריאות ולהוציא מהפה. מוסיפות ידיים, לקחת אוויר. מבט הולך לתקרה ולהוציא, לאסוף רצפת הגן. שוב לקחת אוויר. ולהוציא, לאסוף רצפת הגן. עוד פעמיים, לקחת אוויר. ולהוציא. ועוד 1. מצוין, ולהוציא. אנחנו נשארות רק עם הראש. סיבוב לימין. ולקחת אוויר. לאט, סיבוב לשמאל, שלא תהיה סחרחורת, גב עדיין זקוף. לימין להוציא אוויר. ולקחת. ולשמאל להוציא. ולקחת. עוד פעם אחת, להוציא. ולקחת לשמאל פעם אחרונה. ולקחת. הטיה, האוזן מנסה להגיע לכתף. להרגיש את המתיחה ולהשם. בצד שמאל לאט, תוך כדי הוצאת אוויר. ולקחת אוויר. עוד 2 זוגות. להוציא, להוציא, להוציא. ולקחת. ולקחת. זוג אחרון, להוציא. ולקחת. שמאל פעם אחרונה. ולקחת. משקל אצבעות, עקיבים. אצבעות, עקיבים. עוד 2. ידיים משוחררות. 1. החוצה פנימה. החוצה. פנימה. החוצה. פנימה. עוד 2. עוד 1. סיבוב כל כף הרגל 4. ו3. עוד 2. עוד 1 צד שני ו4. ו3. עוד 2. עוד 1. עקב עולה 4. 3. גב זקוף עדיין. 2. 1. אצבעות של רגל לרגל 4. ו3. עוד 2. עוד 1. מהמם. פיסוק קצת יותר גדול. ידיים ארוכות בגובה הכתפיים. סיבובים לאחור. 6. 5. 4. 3. 2. 1. סיבובים לפנים. 6. 5. 4. 3. 2. 1. כתף קדימה. כתף אחורה. 6. 5. בטן אסופה מעט. 4. גב זקוף. 3. עוד 2. עוד 1. ידיים פונות למעלה. למטה. למעלה. עוד 4. ידיים ארוכות. 3. ממש צומחות מהכתפיים. 2. 1. נשארנו עם ידיים כלפי מעלה. לסגור. לפתוח. לסגור. עוד 4. ו3. עוד 2. 1. נשארנו למעלה, מרפקים לכיוון האגן. ולמתוח, ממש להוריד שכמות. ולפתוח עוד 4. ו3. עוד 2. עוד 1. נשארנו מרפקים 90 מעלות בגובה הכתפיים. אחורה 6. 5. 4. 3. 2. 1. ידיים בקו הגוף. אישו. כפיפה. אישו. כפיפה. עוד 4. ו3. עוד 2. עוד 1. מהמם. ידיים ארוכות. יורדות. ועולות שוב עד הסוף. יורד. עולה. עוד 4. ו3. עוד 2. עוד 1. ונשארנו למטה. מרפקים 90 מעלות. יש ידיים בקו הגוף. ואנחנו מסובבות אחורה, מצמידות שכמות להרפות. מצמידות שכמות להרפות. עוד 4. ו3. עוד 2. עוד 1. נשארנו ידיים מגבילות. מרפקים עולים למעלה, חוזרות עד לקו הגוף. לא לקחת אחורה. 6. 5. שומרות על 90 מעלות. 4. 3. עוד 2. 1. נשארנו לפנים. לפתוח, לסגור עד הסוף. פותחות רק עד לקו הגוף. לסגור. 4. 3. 2. 1. סגרנו כמה שאפשר. קטנים למעלה. 6. 5. 4. 3. 2. 1. שוב לפתוח. 6. לסגור עד הסוף. 5. עוד 4.
ושלוש. עוד שתיים. עוד אחד. מהמם. לסגור, לפתוח, לשחרר. כתפיים 4. 3, 2. ופנימה. 4, 3, 2. 1. כתף כתף 4. גדול. סיבוב גדול. 3, 2. 1. ופנימה 4. ו3. ו2. 1. מצוין. יש? נלך לרצפה. הקימים יחד, אצבעות לחוד, נותנות לידיים, טיפה לנוח. עולות למעלה. שוב גב זקוף, בית חזה פתוח. 6, 5. עוד 4. 3, 2. 1. נשארנו למעלה. ראש ימין, מרכז, שמאל, מרכז. ימין, מרכז, שמאל. עוד שתי זוגות. ימין, מרכז, שמאל, מרכז. זוג האחרון, שמאל, מרכז. מהמם. לנוח. עוד פעם אחת. עולה יורד. 6, 5. עוד 4. 3, 2. 1. מצוין. ידיים למעלה. 6, 5. עוד 4. 3. עוד 2. 1. קצת קשה. הטיה. מרכז. ממש הטיה קטנה. אנחנו פה רוצות יותר להגר את השרירים. לגרות את השרירים. בשביל לשמור על שיווי משקל. זוג האחרון. שמאל. מצוין. לשחרר. אנחנו נשחרר מעט רגליים. יש שוב עמידה די צמודה. אנחנו הולכות לנתק רגל, אז תחפשו את העמידה שתהיו יציבות, או כיסא או קיר. מכופפות מעט את הברכיים, רגל ימין לפנים, קרסו ל4. 3, 2, 1, צד שני, 4, 3, 2, 1, ברך כפיפה. יישוב, לחימום קטן, שחרור, חימום, 2, 1, מהמם, עולה יורדת, 4, 3, 2, 1, יש 90 מעלות מהבטן, 4, 3, 2, 1, סיבוב 4, 3, בטן אסופה גב זקוף, 2, 1, צד שני, 4, 3, 2, 1, מהמם לשחרר. 4, 3, 2, אנחנו מרגיל לשנייה. 4, 3, 2, 1, צד שני, 4, 3, 2, 1. יש, ברך, 4, 3, 2, 1, עולה יורדת, 4, 3, 90 מעלות, 2, 1, מהמם, פתיחה, 4, 3, גב זקוף, 2, 1, סיבובים, 4, 3, 2, 1, צד שני, 4, 3, 2, 1, מהמם. אנחנו ניקח רגל ימין לאחור, כמה שאתן יכולות, אבל תהיו יציבות. גב זקוף, ידיים לצדדים, יורד עולה. 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, 1, קטנים למטה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ידיים 6, 5, בטן אסופה, עוד 4, 3, מירב יכולה להוסיף משקולות, 2, 1, מהמם, מנתקות עקב קדמי, מחזיקות 6, 5, 4, 3, 2, 1, מניחות עקב, מחזירות את הרגל, שמאל אחורה. יש, שוב ידיים לצדדים, יורד עולה גב זקוף, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, קטנים, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ידיים למעלה, מנתקות עקב, מחזיקות 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, מניחות, מחזירות את הרגל. אנחנו שוב לוקחות רגל ימין אחורה, אבל הפעם באלכסון. אוקיי? שוב, תמצאו את האחיזה, את המנח שאתן תהיו יציבות. הפעם ידיים מאחורי ראש, בית חזה פתוח, אבל שימו לב, אני לא מטעה את הגוף, הגוף נשאר לפנים. 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1,
1, קטנים למטה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ידיים לפנים ורק יושבות, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, מחזירות את הרגל. אנחנו עם שמאל, אחורה. שוב באלכסון, ולהחזיר את הגוף, יש ידיים מאחורי ראש, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, קטנים למטה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, יושבות, ידיים לסגור מול חזה, לפתוח ארוכות. לפתוח רק עד לקו הגוף. עוד 4, 3, 2, 1, מהמם, חזרנו, הפסקת מים, ואנחנו נמשיך. יש לנו? חזרנו לעמדת מוצא, ברכיים משוחררות, אנחנו לוקחות רגל ימין מעט הצידה, 6, ארוכה בפלקס, 5, עוד 4, 3, 2, 1, קטנים למעלה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מחזיקות, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, החזרנו, עדיין אותו רגל לפנים, 6, ארוכה, 5, לא לכופף גם, 4, פוינט, 3, 2, 1, קטנים למעלה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מחזיקות, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, שוב את הרגל הצידה, 6, 5, מי שיכול לידיים מאחורי הראש, 4, 3, 2, 1, קטנים למעלה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מחזיקות, ידיים ארוכות למעלה, 6, 5, עוד 4, 3, רגל ארוכה בפלט, 2, 1, לשחרר. אנחנו רגל השנייה. שוב עמדת מוצא, ברכיים משוחררות, מתחילות עם רגל שמאל הצידה. 6, 5, רגל ארוכה בפלקס, עוד 4, 3, 2, 1, קטנים למעלה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מחזיקות 6, רגל ארוכה 5, עוד 4, 3, 2, 1, אותה רגל לפנים, 6, בפוינט, 5, עוד 4, 3, 2, 1, קטנים למעלה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מחזיקות 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, שוב הצידה, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, 1, קטנים למעלה, ידיים לפנים, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק, מי שיכולה מצרפת ידיים, 6, 5, עוד 4, 3, רגל שעומדות מעט כפופה, 2, 1, מהממות, ולשחרר. 3, 2, אני רוצה שנעשה רגע שחרור לרגל, רגל על רגל, ויורדות מעט, זה כואב, המתיחה כואבת, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, 1, אותה רגל אחורה, חיבוק, 6, ברכיים באותו קו, 5, עוד 4, 3, 2, 1, החלפנו, רגל אל רגל, בהוצאת אוויר יורדות, ונושמות מחזיקות, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, חיבוק, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, מצוין. רגליים מקבילות, אנחנו עם רול דאון, לקחת אוויר, תוך כדי הוצאת אוויר, אוספות רצפת אגן בטן, יורדות חוליה חוליה למטה. לקחת אוויר, ותוך כדי הוצאת אוויר, חוליה חוליה למטה. שוב, בהוצאת אוויר, אוספות רצפת אגן בטן. תוך כדי הוצאת אוויר, חוליה חוליה למטה. עוד פעמיים.
אנחנו מתחילות להיעזר בכדור שלנו. כדור בין הרגליים, בין הברכיים, קצת יותר פנימה. רגליים מקבילות, אנחנו עם בטן, יורד עולה, קטנים אחורה. 6, 5, 4, 3, אוספות רצפת אגן בטן, בהוצאת אוויר 2. 1, נשארנו לשבת, נשימות מסודרות, לחיצות. 8, 7, תקבצו רצפת אגן קטנים, יחד עם לחיצה לכדור. עוד 6, 5, 4, 3, 2, 1, קטנים טוויסט. 6, קטן, צמוד לכל הבטן. 5, 4, 3, עוד 2, עוד 1, מהמם, חזרנו למנוחה. 4, 3, 2, ושוב גב עגול. 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, נשארנו אחורה, לחיצות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6, 5, עוד 4, ו3, עוד 2, עוד 1, מהמם, עלינו. 4, 3, 2, כדור, ידיים ארוכות, רגליים ארוכות, יש, ירדנו. מחזיקות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, רגל עולה. 6, לאט. 5, מי שמצליחה מביאה עד הכדור. 4, 3, עוד 2, עוד 1, מהמם, חזרנו לנוח. 8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, שוב פעם ירדנו, מחזיקות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, רגל. 6, שמאל. 5, כתפיים רגועות. שמאל. עוד 4, שמאל. 3, שמאל. 2, שמאל. עוד 1, שמאל. מהמם. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, עוד קצת, מחזיקות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, מצד לצד. 6, 5, 4, 3, 2, 1, חזרנו. 8, 7, 6, 5, עוד פעם 1, 4, 3, 2, מחזיקות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, מצד לצד. עכשיו. 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, מהמם. יש, כדור נח, אנחנו בישיבה צידית. עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, מתיחה. עד הסוף. מי שמגיע לרצפה, מהמם. מי שלא עושה ארוך באלכסון. אוקיי, כזה ארוך באלכסון. מצוין. עוד 2. עוד 1. נשארנו על הרצפה. וסחיטה. ולקחת אוויר. לסחוט. ולקחת. רק עוד 2. לסחוט. ולקחת. עוד 1. ולקחת. מצוין. יש לנו כדור לגלגל לפנים. 3, 2, 1, עלינו חזרה. עוד פעמיים כאלה. בהוצאת אוויר לגלגל כדור רחוק רחוק, נושמות. 3, 2, 1, ולקחנו פעם אחרונה. 3, 2, 1, מהמם. בת ים הקטנה. עוד 4, 3, 2, רגל עולה.
6, שימו לב, הכיף כמעט בגובה ברך, 5, 4, 3, 2, 1, מחזיקות באוויר, 6, 5, 4, 3, 2, קטנים למעלה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לנוח, 4, 3, עושות את הסט שוב פעם, ו-6, זה ממש רמה קטנה, 5, יחד עם רצפת הגן, 4, 3, 2, 1, קטנים למעלה, 6, 5, 4, 3, 2, מחזיקות, 6, 5, 4, 3, 2, חיבוק. מי שקשה, מיישר את רגל תחתונה. מה שחשוב כאן זה להשיב את שתי עצמות הישיבה על המזרון. עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1. מהמם, אנחנו בצד השני. עם המתיחות. יש. עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, לימין בהוצאת אוויר. מי שמגיע לרצפה מהמם, מי שלא עושה באלכסון רחוק. להוציא, אלכסון רחוק ולקחת. עוד פעמיים. ולקחת. עוד 1, אני מזכירה נשארות על המרפק ולקחת אוויר. ופנימה. לקחת. ופנימה, רק עוד פעמיים. לקחת. ופנימה. עוד 1, מצוין. ופנימה. מתיישרות. יש, מעל הבטן עם כדור 3 פעמים, נושמות 3 נשימות למטה. לגלגל 3, 2, 1, חזרנו חזרה. עוד פעמיים. 3, 2, 1, וארוכות. עוד 2, עוד 1, חזרנו, אחרון, 3, 2, 1, ו... עוד 2, עוד 1, מצוין. יש, אנחנו עם בת ים קטנה, באת לעזור, עוד 4, שנייה, צריכה את הרגל ממש, 2, 1, ו... 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, קטנים למעלה, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה, עושות את זה עוד פעם 1, עוד 4, 3, 2, ועולה, 6, 5, לא להישן מדי על היד, 4, 3, עוד 2, עוד 1, קטנים למעלה, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, מחזיקות 6, 5, 4, 3, 2, חיבוק לרגל, מי שקשה מיישרת לפנים את רגל התחתונה, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, מהמם. מחזירות את הכדור שלנו, הרבה זמן לא עשינו את התרגיל, פעם בני עושה אותו, את הנחום תקום. מי שקשה יכולה בינתיים, במקום לשבת לקום, לעשות הטיות מצד לצד עם הגוף, אבל שימו לב לשמור על האגן יציב. מי שממש כואב לעמוד על הברכיים, יכולה לשבת בישיבה מזרחית או כל ישיבה שנוח לה, ושוב לעשות הטיות מצד לצד, אוקיי? מי שעם נחום תקום, אנחנו מתחילות. 6 זוגות, הפסקה ועוד 6 זוגות. עוד 2, 1, ו... יורד. יורד. 5. עוד 4. קו זקוף, זקוף. 3. מי שקשה יכולה גם לעשות תנופות עם היד. אוקיי? עוד 2. עוד 1. מהמם, אנחנו עם הפסקה ועושות את זה שוב פעם. עוד 4, 3, 2, ויש לנו 6.
5. עוד 4. 3. עוד 2. עוד 1. מהמם. מצוין. ואנחנו עם עמידת 6, אנחנו שומרות כדור קרוב. נלך אותו עוד 100. יש לנו ידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת למפרק הירך. אנחנו קודם משחררות את הגב, פיסוק קטן בין הרגליים, לקחת אוויר תוך כדי הוצאת אוויר מקמרות גב, כמו חתול, מכניסות ראש וזנב, ולקחת אוויר להרים זנב. שוב, לקמר ולקרב. עוד פעמיים, לקמר ולקרב. עוד 1, לקמר ולקרב. מהשעות על הגב אנחנו יורדות לפלנק מרפקים, מרפק, רגל, מחזיקות 10, ראש מעט מטה, 9, זנב בפנים לגלגל, 8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, מנוחה, 4, 3, עושות את עוד פעם, 2, מי שהפעיל הרמקול בנות, תבדקו שהרמקולים מחובים. יש, אנחנו עושות את זה שוב פעם, עוד 4, 3, 2 ו10, 9, 8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, מצוין. שימו לב, תרגיל הבא הוא די קשה, לי היה קשה, תרמנתי עליו כל יום, כי לא עשינו אותו הרבה זמן, פעם היינו עושות את זה, אז אני מראה גם את הווריאציה הקלה יותר. אני אתחיל מהקלה, מי שקשה. ממשיכה לעמוד בעמידת 6 ומכניסה ברך פנימה, אוקיי? ממש לגעת במרפק, יהיה לנו גם אלכסונים, זה להגיע לאלכסונים. מי שיכולה, אנחנו עושות את זה בפלנק ארוך, עם ידיים ארוכות, אוקיי? אז יאללה, אנחנו מתחילות. ידיים ארוכות, מיישרות את הרגליים, 6 זוגות באלכסון. 6, לא לקפוץ עם הגב. 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, ויורדות למנוחה בעדינות. עושות את זה שוב פעם, הפעם ברכיים יצאו החוצה ויגעו במרפק. כל ברך במרפק של הצד שלה. עוד 4, 3, שוב. מי שקשה, בעמידת 6. 2, 1, יש לנו, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, ולהניח מנוחה. 4, 3, אנחנו נעשה עוד פעם אחת פנימה סחיטה. 2, שוב 6 זוגות. 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה. עד עכשיו חלק הקשה. אנחנו פונות שוב פעם לכדור החמוד שלנו. אם הכדור בורח, לעזוב אותו, לא לרדוף אחריו, להמשיך בלי כדור. אנחנו יורדות למרפקים, נותנות לידיים לשורש כף היד הנוח, והרגל עולה למעלה. יש לנו 8 כפול 3, אוקיי? עם הפסקות. 2, 1, 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2, 1, קטנים למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, הפסקה, 4, 3, 2, 1, שוב, 8, 7, 6, 5, עוד 4, מירב את יכולה לשים משקולת, 3 במקום כדור, 2, 1, קטנים למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה, 4, 3, עוד 2, אחרון, 1, בטן הסופה שם, ו8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, קטנים למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מצוין. מכניסות את הברך פנימה, והנחות רגע, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, אנחנו מעבירות את הכדור לרגל השנייה, ועושות אותו דבר עם ברך השנייה. שוב מרפקים, בטן הסופה, 4, 3, 2, ו8, 7, 6, אומרות על בטן הסופה, 5, כתפיים רחוק מהאוזניים, 4, 3, 2, לא לאבד בטן, 1, קטנים למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה, 4, 3, 2, ו8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, קטנים למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אחרון, 4, 3, עוד 2, עוד 1, ו8, בטן הסופה שם, 7, ממש להחזיק כמו בפלנק, 6, 5, אחרת גב בורח ושוקע, 4, 3, עוד 2, עוד 1, קטנים למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מצוין, אנחנו במנוחה. ומה אתה עושה? 4, 3, עוד 2, עוד 1, אנחנו עדיין עם כדור בעמידת 6, חזרנו לרגל ימין, קצת מים. יש לנו הרגל הפעם הולכת הצידה, ידיים ארוכות. מי שבאמצע יהיה קשה מדי, תוכל לרדת על המרפקים, רק שימו לב, לא להכניס ראש, אנחנו לא צובעים. אז ממש כתפיים רחוק מהאוזניים, בטן הסופה, כדי שהגב לא ישקע, והצידה. 8, 7, 6, 5, בטן 4, 3, 2, 1, קטנים, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה, 4, 3, 2, שוב, 8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, קטנים למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אחרון, 8, 4, 3, 2, ו8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, קטנים למעלה, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1, מנוחה. יש 8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, מהמם. אנחנו עם רגל השנייה, אני בכוונה לא מסתובבת כדי שתראו שהרגל עולה ויש לנו תנועה מאוד קטנה עם האגן. לא רוצה שתנסו לעלות גבוה כי זה יוצא לנו חוסר איזון בגב התחתון ובאגן. יש 2, 1, אנחנו עם רגל השנייה, 8, אוקיי? זה לא כזה. הופ, נגמר לנו. אז בנות עם הקלטה מחכות, אנחנו נכנסות שוב פעם איזון. מה? יופי, לוקח זמן למחשב שלי להתאושש. יפה מירב, לא מבזבזת שנייה. יאללה, יאללה שאנחנו עם רגל השנייה. 4, 3, 2 ו8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, קטנים 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה 4, 3, 2 ו8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, קטנים 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אחרון 4, 3, 2, 1, 8, 7, 6, 5, להחזיק בטן 4, 3, 2, 1, קטנים 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה, רגל פנימה, לא לזרוק כדור רחוק. 4, 3, 2, 1, מהמם, יושבות לאורך המזרון. יש כדור בידיים, לשים לב שיש מספיק מקום מאחורה. עוד 4, 3, 2, ותוך כדי הוצאת אוויר. להרים ידיים ראש, מתעגלות מעל הבטן ומתיישרות. עוד 3. עוד 2. עוד 1. ירדנו למטה, נשאר למטה. מהמם, מכופפות רגל אחת, רגל שנייה, כדור בין הברכיים. אנחנו עם כפיפות בטן רגילות, לפני כן נמתח את השכמות, להניח. להניח, עוד 1. מהמם, אגן לגלגל, להרפות. ידיים עדיין כלפי מעלה. עוד 2. 1, נשארנו עם אגן מגולגל מעט. להדביק את גב התחתון למזרון. ידיים מאחורי הראש, מרפקים מעט כפופים. וכפיפות בטן רגילות. 2, 1, 8, 7, 6, 5. עוד 4, 3, עוד 2, 1, נשארנו למעלה לחיצות על הכדור. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לחיצה ארוכה. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, מנוחה. עוד 2 סטים כאלה. 3, 2, עכשיו.
8, לאסוף רצפת הגן. 7, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, לחיצות 8, 7, 6, 5, 4, 3, לחיצה ארוכה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, מנוחה, סט אחרון 4, 3, עוד 2, עוד 1 עכשיו, 8, 7, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, לחיצות קטנות, 8, 7, 6, 5, 4, 3, לחיצה ארוכה, 8, אבל נושמות תוך כדי, 7, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, מהמם. יש? מקרבות מעט עקבים. ידיים מול בית חזה. אנחנו שוב משחררות הגן, לגלגל, להצמין, לשחרר עוד 2, עוד 1, 4 עד למעלה, 4. מה עד למעלה? נכון, ויורדות, סליחה, הפרסומת שמוציא אותי מהריכוז, למעלה. וטוב, כדי הוצאת הגרנות, עוד פעמיים. תביא. ולרדת מצוין. עוד 1. ולרדת חוליה. מהמם. יש? אנחנו מניחות שתי ברכיים לצד ימין. מי שכדור מציק לה יכולה להוציא. אנחנו עושות כפיפות בטן שוב למרכז. לא הצידה, למרכז. ממש להסתכל על נקודת חיבור בין תקרה לקיר. לשם אנחנו שואפות. כן, רגליים בהטיה. שוב, מי שכדור מציק, תעיפו אותו ותשכיבו את הברכיים. 2 זה עלייה ממש קטנה. 2, 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה. עוד פעמיים 4, 3, 2 ושוב. 8, 7, רצפת הגן נאספת. 6, בהוצאת אוויר. 5, עוד 4, 3, 2, 1, אחרון, עוד 4, 3, 2 ו 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, החלפנו צד, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, יחד עם רצפת הגן, 8, 7, 6, איך רואים? יש לי פה אפנדיקס ולא יודעת אם אתן שמות לב, אבל טווח תנועה פה יותר קטן, אין לעשות. כשעושים איזשהו ניתוח ופוגעים בשריר, זה פוגע. 2, 1, מנוחה, עוד 4, 3, 2 ו 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה, עוד 4, 3, 2 ואחרון, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אלופות, חזרנו למרכז 4, 3, שוב עם הגל, לגלגל, להרפות, זה קטן קטן, 2, 1, לאט עד למעלה, לחיצות, 6, 5,
6, 5, 4, 3, 2, לקחת אוויר לרדת, 4, 3, 2, 1, מהמם, עוד אחד, לחיצות, 6, 5, 4, בטן מחזיקה למעלה, 3, 2, 1, לקחת אוויר, לרדת ו... מהמם. שימו לב, נשאר לנו תרגיל אחרון ואנחנו מתיחות, יש מנתקות רגל לרגל, אנחנו הולכות להוריד את שתי הרגליים לרצפה, מי שכבר עייפה, קשה, בטן, לא משנה, מוציאה כדור ועושה רגל לרגל. הכי חשוב שתהיו קשובות, הבטן עבדה היום קשה, אז בבקשה להקשיב לגוף, אוקיי? לא חייבות לעשות את זה עם הכדור. אנחנו עושות 3 סבבים, 4, 3, 2 ו... יורד. שימו לב, הגב לא מתנתק. עוד 4, 3, 2, 1, לחיצות קטנות, 6, 5, מי שבלי כדור עושה לפתוח, לסגור קטנים, 3, 2, 1, ממשיכות, 6, 5, קל מדי, תנסו להגיע מאצבעות יותר רחוק, 3, 2, 1, לחיצות קטנות, 3, 2, למה 3, 2? עוד 4, 3, 2, עכשיו, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, אחרון לחיצות, 6, 5, עוד 4, 3, 2, 1, חיבוק קטן, 4, 3, 2, עכשיו באמת אחרון נראה לי, 2, 1, אנחנו מנסות להדק את האגן, אפשר גם להוציא כדור מי שזה מציק לה, 3, 2, 1, 6, מעט, 5, 4, 3, 2, 1, מנוחה, עוד פעמיים, 4, 3, 2 ו... 6, 5, 4, 3, 2, 1, אחרון, 4, 3, 2 ו... 6, 5, 4, 3, 2, 1, וואו! יש? ואנחנו נמתחות ארוכות ארוכות. 4, 3, דביר. אתה יכול לכבות אור לנו במתיחות, 2. 1, בבקשה. טוב, באמת. ולהרפות. עוד 1. לא מצליחות לראות אותי. תדליק שם אור קטן, בבקשה. יופי, מהמם. יש חיבוק לרגל ימין. עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, לפתוח את היד פנימה, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, הכבלי ישבן, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, מהמם, החלפנו רגל, חיבוק, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, את היד פנימה, עוד 4, 3, עוד 2, 1, 6, 5, עוד 4, 3, עוד 2, עוד 1, בערך, סיבובים, 3, עוד 2, עוד 1, צד שני, 3, עוד 2, עוד 1, חיבוק להתנדנד, 4,
עוד 2. עוד 1, ליישר למעלה. 4. 3. עוד 2. עוד 1. רגל אל רגל, לחיצה. יד הקרובה דוחה, יד רחוקה מקרבת. 4. 3. עוד 2. עוד 1. החלפנו רגליים. ללחוץ פנימה. 4. 3. עוד 2. עוד 1. מהמם. 2 ברכיים לצד אחד, ידיים וראש לצד אחר. 4. 3. עוד 2. 1. עוד 4. 3. עוד 2. מהצד. יש לנו ישיבה מזרחית. גב זקוף. 4. 3. 2. ראש. למטה. לשמאל. שוב למטה, ידיים על הברכיים, גב עגול אחורה. 4. 3. 2. 1. גב זקוף. סחיטה לצד ימין. 4. 3. 2. 1. מרכז. להוציא אוויר לשמאל. 4. 3. עוד 2. עוד 1. מהמם. להניח יד. מי שיכולה מרפק, רק לא לנתק את האגן. 4. 3. ממש לשבת יותר חזק. 2. 1. צד שני. 4. 3. עוד 2. עוד 1. לפנים. 4. לא 4. 6. 5. עוד 4. 3. 2. 1. בזהירות מהצד או רגל רגל, מה שנוח לכן. מעבירות משקל. עם המרפקים דוחפות ברכיים החוצה, עם הברכיים דוחפות מרפקים פנימה, מחזיקות. 4. 3. 2. 1. להרפות, מתיישרות. ברך ברך, ליישר לכופף. 4. 3. 2. 1. 2 ברכיים, כפיפה אישור. 4. 3. 2. 1. ברכיים משוחררות, להניע גם מצד לצד. 3. 2. 1. תוך כדי הוצאת אוויר, גב עגול. חוליה, חוליה, חוליה. למעלה אוויר. עוד 2. עוד 1. ולשחרר. תודה רבה. יופי.